ובאו עליך כל הקללות האלה, ורדפוך והשיגוך, והיו בך לאות ולמופת ובזרעך עד עולם. ייחודו של עם ישראל והיותו העם הנבחר, ניכר לא רק מהניסים והנפלאות שנעשו עמו, אלא גם מסבלותיו ותלאותיו. אין עוד עם בעולם כולו שנרדף כל כך, שנגזרו עליו גזרות רבות כל כך, שהעלילו עליו כל כך הרבה עלילות, וגרשו אותו ממקומות רבים כל כך כעם ישראל. אין עוד עם בעולם שדם בניו ובנותיו נשפך כמים לאורך כל הדורות, ושבכל דור ודור אמרו אויביו, לקחו ונכחידם מגוי ולא ייזכר שם ישראל עוד. כל זה מהווה הוכחה שהצרות והסבל שבאו על עם ישראל אינה מקרה, אלא באו עליך מחמת הנהגה עליונה מיוחדת של שכר ועונש, לה זכה עם ישראל מעת הבורא יתברך דווקא בגלל להיותו מקורב אליו קרבה מיוחדת. וכך נאמר, רק אתכם ידעתי מכל משפחות האדמה, על כן אפקוד עליכם את כל אבונותכם. בן שאביו מעניש אותו על התנהגותו הלקויה, חש את אהבת אביו בקרבתו גם בתוך העונש. שילדי זרים שהתנהגו כמותו, אין אביו מעניש, כי אינם מעניינים אותו כלל. גם הצרות הבאות על ישראל, כשמתוך היותן על טבעיות ניכר מקורן העליון, הן עדות, אות ומופת על קשר האהבה הנצחי בין עם ישראל ואלוקיו. ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן.